פרשת משפטים מלאה בדינים, הרבה. אז אחד הדינים זה ודל לא תהדר בריבו. מה זה ודל לא תהדר בריבו? רשי, לא תחלוק לו כבוד לזכותו בדין, ולומר דל הוא, אזכנו ואכבדנו. כלומר, יש מה שנקרא רחמים. הדיין רואה שאחד מהצדדים הוא אדם דל, אדם כושל, אומר, למה לחייב אותו בדין? אני אזכה אותו בדין. בסדר? עכשיו, כמובן, לא מדובר באופן שזה יהיה שקר, אבל שאחד מהשיקולים לטובת הנידון יהיה דלותו. הדבר הזה הוא אסור, איסור דאורייתא, ודל לא תהדר בריבו, משפט זה משפט. על כך יש תשובה ארוכה של הרב קוק, שהודפסה באוצרות ראייה. כן, ספר אוצרות ראייה של הרב צוריאל, מובא גם פה בחומש הראייה. זה, יש כמה קושיות, כלומר, מיסוד, על יסוד הדין של ודל לא תהדר בריבו, אנחנו רואים כמה הלכות שבהם לכאורה אנחנו כן מתחשבים במצבו של הנידון, בניגוד לכאורה לפסוק. וכאן זה מאפשר לרב קוק להיכנס לדיון מאוד רחב, הלכתי ומחשבתי כאחד, מתי מערבים מידת הרחמים בדין או לא. אין, יש לנו כלל, אין מרחמים בדין. כלומר, אם זה הדין, זה הדין. כבר אתה במשפט, משפט זה בלי מידת הרחמים. מצד שני, ראינו כמה הלכות שלכאורה מתחשבות בעובדה שהאדם נמצא בדלות, ועל זה הרב מפתח איזשהו יסוד שאנחנו נראה אותו עכשיו. בתשובה על הערתו הכללית, איך להתאים את גזירת הכתוב של ודל לא תהדר בריבו, עם האמור בירושלמי כתובות, לעניין גביית חוב מן היתומים, שמחלקים בין יתום גדול ליתום קטן, שדווקא ביתומים קטנים אין גובין אלא מן הזיבורית לשיטת הירושלמי שם, ולא בגדולים. כלומר, יש לנו כלל, כשגובים חוב שהיתומים חייבים, אנחנו, יש תקנת חכמים שמהיתומים גובים מן הזיבורית ולא מן העידית, כי זה יותר, זה בעצם אותו סכום בסוף יוצא, אבל זה יותר נוח להיפטר מזיבורית מאשר מעידית. קרקע שאיננה טובה. כן? יש שלושה סוגי קרקעות, עידית, בינונית וזיבורית. כן, אז העידית זה קרקע מעולה, ובינונית באמצע, זיבורית הכי פחות טוב. אז אם יש לאדם, נגיד, שטח גדול זיבורית, הוא שווה מבחינה ממונית לשטח קטן עידית. אבל אדם מעדיף לשלם מן הזיבורית מאשר מן העידית. עכשיו, למשל בנזיקין, התורה אומרת, מיטב שדהו ומיטב כרמו ישלם. כלומר, צריך לשלם דווקא מן העידית. אבל בגביית חוב מן היתומים, מן הזיבורית. כן, עכשיו, הירושלמי, בניגוד לבבלי, עושה חילוק. אם מדובר ביתומים קטנים, גובים מן הזיבורית. אם מדובר ביתומים גדולים, אז לא מן הזיבורית. נשאלת השאלה למה? זה לכאורה מתוך התחשבות בקטנים. שהקטנים הם צריכים יותר הגנה, ולכן גובים דווקא מהם מן הזיבורית. שזה לכאורה סותר את היסוד של ודל לא תהדר בריבו. והנה, לפי הערה זו, שיסודה הוא מפסוק בתורה, היה ראוי לשאול על דעת רבי טרפון? כן, אבל סתם יתום, מצד קטנותו הוא דל יותר מגדול. זה הכוונה. כלומר, אין לו יכולת הגנה. הקטן לא ניגש לבית דין. כן, זה הכוונה. גם אם הוא עשיר. כן. עצם החילוק מורה על זה. כן. אומר הרב קוק, אז אם כבר אתה מקשה, בוא נקשה עוד קצת יותר. נקשה גם על רבי טרפון. למה? שאמר במשנה שם, ינתנו לכושל שבהם, בניגוד לדעת רבי עקיבא שאמר, אין מרחמים בדין. איך יפרנס לנו את הכתוב של ודל לא תהדר בריבו? הרי רבי טרפון הכיר את הפסוק. ורבי טרפון אומר, ינתנו לכושל שבהם. ואנו מוצאים הרבה עניינים במשפט. מה? כלומר, יש ממון שאתה צריך להחליט למי לתת אותו. אתה נותן לו יותר מסכן. כן? ואנו מוצאים הרבה עניינים במשפט, שבאו מצד הרחמים, שזהו הכלל הגדול של
ועשית הישר והטוב, שזה יסוד דין, יסוד דינה דבר מצרה. כלומר, אם כבר יש לנו פסוקים בתורה, יש לנו גם פסוק בתורה שאומר כן לרחם. מה זה? דינה דבר מצרה. מה זה דינה דבר מצרה? שאם יש קרקע שעומד למחירה, ויש שני מועמדים לקנות, אחד שהוא בעל קרקע סמוך לקרקע המוצע למחירה, ויש אחד אחר שהוא מרחוק. יש קדימה מוחלטת לשכן. מדינה דבר מצרה. כלומר, הוא שייך למצר, יש לו אפשרות לחרוש את כל הקרקעות שלו בבת אחת, ואם אדם קנה בניגוד לדבר הזה, המחירה בטלה, שנאמר, ועשית הישר והטוב בעיני השם אלוהיך. טוב, אז אם ככה, אנחנו רואים שיש פה מידת הרחמים גם בדין דאורייתא. הדין, כן, אבל מה התורה קבעה? למה היא קבעה את הדין הזה? מדין ישר וטוב. ברור שזה הדין. השאלה למה התורה, אנחנו לא שואלים עכשיו מה הדין של התורה, אנחנו שואלים למה הדין של התורה. כלומר, מה הצדקה לדין הזה? הצדקה לדין, התורה אומרת מפורש, שהיא עשית ישר והטוב. שזה, ברור מה שאני אומר? זה עדיין במערכת המשפט, ברור. אבל אנחנו רואים שבתוך המשפט, יש משפט לרחמים. כן? יש למידת הרחמים יסוד מחייב. כן? ברור. או הדין דשומה, ששמו נכסי הלווה ויגבו אותם למלווה, דשומה הדר לעולם, משום ועשית ישר והטוב. זאת אומרת, ראינו כמה הלכות כאלה, שמידת הרחמים בוודאי אינה יוצאה מכלל ישר וטוב. הרי מה זה ישר וטוב? כל המידות הטובות, כולל מידת הרחמים. אם כן, אנחנו רואים שיש הלכה שמחייבת להתחשב עם מידת הרחמים. זה אישה כל דבר. למה? אבל לפעמים כן. אז נכון, בסדר, אבל הכללים האלה בנויים על הרעיון שצריך לכפות על מידת סדום. ולמה מידת סדום? כי זה אכזריות. מכאן שאתה רואה שהרחמים הפכו להיות חלק מן הדין. אז בסדר, אז זה כבר עניין. אנחנו עכשיו לא מדברים על הגדרים, אנחנו מדברים על העיקרון. העיקרון הוא שמידת הרחמים נכנסת להלכה, בדינים. כן? זה העניין. שזה לכאורה סותר את העיקרון של דבדל לא תהדר בריבו. בסדר? טוב. אלא, שמוכרחים אנחנו לומר, שבזמן שרואים החכמים בתור מחוקקים לקבוע חוק, כלומר, יש הבדל, אומר הרב, בין אחרי שנחקק החוק, שאז אי אפשר לזוז, לא ימין ולא שמאלה, אבל כשאתה בא לחוקק, אתה כן מתחשב ברחמים. כן? שמצד המשקל של מידת הרחמים הוא ראוי להיקבע בצורה משפטית, יש כוח בידם לעשות כן. כלומר, כשנגיד אנחנו בית דין שמתקן תקנות. מתקן תקנות, התקנות, השיקול דעת איזה תקנה לתקן, זה יתחשב גם במידת הרחמים. מאיפה אנחנו לומדים את זה? מהמחוקק ברוך הוא, שגם הוא, בהלכות שהוא קבע, הוא קבע על פי מידת הרחמים. שמה? השם רוצה לקרוא את העולם בדין, בפועל יצא לו רחמים. אנחנו מדברים על הבריאה. אנחנו לא מדברים על הבריאה. אנחנו מדברים על החקיקה. מה? למשל שהוא אומר, ועשית הישר והטוב. נכון. ואחר כך, השופט הפרטי הבא לדון, מוכרח הוא לדון על פיו. כלומר, אחרי שיש חוק, השופט לא יכול ללכת נגד החוק. אבל עצם קביעת החוק, זה יכול היה להיות במידת הרחמים. ואסור לו לעבור על זה, אפילו אם מידת רחמיו הפרטית תניע אותו לכך. אלא שבוודאי, צריכים... מה? בדיוק. כן. מעניין, יש סיפור, מספרים, ראיתי בספר על הבבא סאלי. אני לא כל כך בטוח שהסיפורים על הבבא סאלי הם תמיד נכונים. אבל שם מסופר שהיה פעם איזה עשיר שטבע איזה עני בבית דין של הבבא סאלי במרוקו. והעשיר היה עשיר והנתבע היה עני. ואז ניסו לשכנע אותו שיוותר. לא, אני לא מוותר. אז בסוף לא הייתה ברירה. אז הבבא סאלי כתב את הפסק דין, אבל תוך כדי שהוא כותב את הפסק דין הוא בוכה. אז העשיר ויתר. בסדר. כן.
אז מה ש... אלא שבוודאי צריכים תמיד לשקול את מידת הרחמים הזו. מה? כן, אני לא יודע עד כמה הוא אמיתי. כן? הספר הזה, שם יש לי כמה פיקפוקים, אבל בסדר. כן. אלא שבוודאי צריכים תמיד לשקול את מידת הרחמים הזאת, שתהיה כתורה שלא תקלקל את מידת הדין. ומידת הרחמים היא משמשת בייחוד אצל קובעי החוקים ומתקני תקנות לדורות, באופן שיש למידת הדין לא מהלך אחד, כי אם מהלכים רבים. אז אנחנו נוטים כלפי הרגש של מידת הרחמים, שהרי גם מידת הדין אינה לוקה. כלומר, כשאתה בא לקבוע חוק, חוק זה דין. אבל לכן יש פה תערובת של מידת הרחמים של המחוקק, עם הקביעה שהיא דין. ואפילו בשופטים פרטיים גם כן, אין זה כלל גמור שלא להתחשב עם המצב של הנידונים. כלומר, עד עכשיו הוא אמר, המחוקק מערב רחמים בחקיקה. אבל הדיין עצמו אסור לו לשנות. אומר הרב קוק, גם על זה אפשר קצת לרכך. למה? שהרי מעשה רב שמענו שחייבו רב לרבה ברבר חנה להחזיר את הגלימה שלקחו מהשיקולי ולשלם גם כן להם שכרם מצד טענתם שטענו עניי ענן ותרחינן כולי יומה וחפנינן ולטלן מידי מטעם ואורחות צדיקים תשמור. כלומר, היה שם רבה ברבר חנה, היו לו פועלים, הפועלים הזיזו לו חביות, והם שברו את החביות. אז הם שברו את החביות, רבה ברבר חנה אמר, אני לא משלם להם. לא משלם להם כלום, הם חייבים לי כסף. ואז הם הלכו לבית דין של רב, ורב אמר לרבה ברבר חנה, תשלם. מה הייתה הטענה? הם אמרו, אנחנו עניים, עבדנו כל היום, אנחנו רעבים, אין לנו מה לאכול. אמר לו רב, אתה חייב, לא עצה טובה, אתה חייב מן הדין לשלם להם. משום ואורחות צדיקים תשמור. אז זאת אומרת שיש לפעמים, גם בתוך פסיקת דין, התחשבות במצבו של הנתבע. מה? כן, אמר לו דין האחי? אמר לו כן. אז זה הדין, שלא בסדר. אז מה זה אומר? שפסק... זה כן, כי זה הייתה הטענה שלהם. אמרו, עניי ענן, ותרחינן כולי יומה, וחפינן. כלומר, הם אמרו, זה הייתה הטענה שלהם. אם הם לא היו אומרים את זה, אז רבה ברבר חנה, לא היה משלם. כן, זה הסוגיה שם. וגם עיקר של לפנים משורת הדין, גם הוא נכנס בכלל לדין לפעמים. ולא חרבה ירושלים, אלא על שהעמידו דיניהם על דין תורה, ולא עשו לפנים משורת הדין. זה ירושלמי מפורש. כן? לא חרבה ירושלים, אלא על שדנו בה דין תורה. ומכל זה, אנו מוכרחים לומר שהכתוב שאומר, ודל לא תהדר בריבו, הוא נאמר דווקא בזמן שהדיין אינו מתחשב כלל עם שורת הדין, אלא שהוא פוסק את המשפט רק לפי מידת הרחמים על הדל. כלומר, זה, על זה נאמר ודל לא תהדר. אבל בזמן שיש משקל לזה גם כן, מצד צורת המשפט ויסודי הדין, יש רשות לדיין לפעמים לצרף לזה גם כן מידת הרחמים והחמלה על האומללים והעובדים הנתקעים. ובמידה יותר גדולה ממה שיש רשות לדיין הפרטי, יש רשות כזאת למתקני התקנות וקובעי חוקים לדורות. ולפעמים תוכל ליפול מחלוקת בשיקול הדעת בין קובעי התקנות. אם לא, יש כאן העברה על מידת הדין מצד הרחמים יותר מדי, וזהו היסוד שנחלקו בו רבי טרפון ורבי עקיבא במשנה דכתובות הנ"ל, שרבי טרפון סובר שמידת הדין היא שקולה, וראוי לתקן לצרף מידת הרחמים לתת לכושל שבהן, ורבי עקיבא שקל בדעתו שמאחר שצד אחד צריך שבועה, והיתומים אינם צריכים שבועה, עומד הממון קרוב להם יותר, ואם נעבור על זה מצד מידת הרחמים, כבר נקרא לדעתו העברה על מידת הדין, שביטא זה במה שאמר, אין מרחמים בדין. כלומר, במקרה הוא המיוחד, מה שרבי טרפון אמר, יינתן לכושל שבהם, זה רחמים יותר מדי לפי רבי עקיבא, ולכן אמר אין מרחמים בדין. ואנחנו מוכרחים לומר, כן, שמידת הרחמים במידה שאינה מקלקלת את שורת הדין, היא נוהגת במשפט מחד, שערי מידת הדין, כמו שהיא צריכה להיות נוהגת בדיני ממונות, כן היא צריכה להיות גם כן נוהגת בדיני נפשות. ומכל מקום, הלו יש לנו הכלל הגדול של והצילו העדה,
שהרבה הלכות נוסדו עליו, למעט את העונשים של דיני נפשות. כמו במשנה דסנהדרין, לא כהטייתך לטובה, הטייתך לרעה. הטייתך לטובה על פי אחד, והטייתך לרעה על פי שניים. כלומר, אם רוצים לזכות את העומד למשפט על דיני נפשות, רוצים לזכות אותו מספיק רוב של דיין אחד. אם רוצים לחייב אותו, צריך רוב של שני דיינים לעומת המיעוט. וכן, אז זאת אומרת שפה יש רחמים מובנים בתוך הדין. זה פסוק בתורה. כן? זה פסוק. על הדיינים. כן, נכון. על הדיינים זה נאמר. ובמדבר למדה פסוק כף א'. אתה רוצה שעכשיו נלמד אותך חומש? אני לא מלמד חומש פה. בסדר? הנחת היסוד שהשומע יודע את החומש. טוב. כמו במשנה בסנהדרין, כן, וכן, החוק של הלנת הדין, השנוי במשנה שם, שדיני ממונות גומרים בו ביום בין לזכות בין לחובה. דיני נפשות גומרים בו ביום לזכות, וביום שלאחריו לחובה. ולמה? כי רוצים שבמשך הלילה, אולי אחד הדיינים ישנה את דעתו, ואז הוא צריך לעבור לילה אחד, כדי לזכות את הנידון. ולמדו זה בגמרא שם, מהמקרא של צדק ילין בה, דבעינן הלנת דין. וכאלה עוד פרטים רבים, שהם בוודאי נוגעים, נובעים מתוך מידת הרחמים. אם יש לך עדות, אתה יכול להחזיר. אז מה? נכון, נכון. אז גם זה, זה התחשבות של, זה מידת הרחמים שהיא מובנית בתוך הדין. ועל כוחנו צריכים אנו להחזיק באלה הכללים שקובעי התקנות ומכריעי הדינים הכלליים, ודאי יש בידם רשות למזוג מידת הרחמים ממידת הדין, ושיקול דעתם שאין מידת הדין מכל מקום. רגע. מכל מקום מתקלקלת על ידי זה. הוא המכריע בדבר. וגם שופטים פרטיים, יש להם איזה אחיזה במידה זו, באופן יותר מצומצם, שהוא מיוסד על יסוד החובה הכללית של עשייה לפני משורת הדין. והנה, סדר גביית חוב בכלל, יש בו הרבה משיתוף מידת הרחמים, המלווה את מידת הדין, שהרי יסוד הכתוב של בחוץ תעמוד, שמזה למדנו שלא ייכנס לביתו לשתול משכנו. ולדעת שמואל שם, גם שליח בדין אסור לו להיכנס לתוך הבית לקחת משכנו. ודאי, צד גדול של מידת הרחמים יש בו. מה אכפת לך? למה שלא תיכנס לתוך הבית? כן. יכול להיות שהלשון בעידה ודל לא תהדם בריבו. נו. אם שאתה דן את הדיון, אז לא. אבל אחר כך שאתה עושה, ועשית הישר והכל. אה, יפה. הישר ואחר כך. אז זה דרשה חדשה. בסדר. וממקרה זה עצמו, אנו למדים שבעל חוב דינו מהתורה בזיבורית. דווקא, כי מאיפה למדנו שדינו של בעל חוב בזיבורית, מדאורייתא? למדנו את זה מבחוץ תעמוד. אלא שנזקים הוציאה התורה מכלל שערי בעלי חובות וחיבה להגבותן מעידית. ועיקר דבר זה הוא מפני תיקון העולם, כדברי רבי שמעון, דדריש תעמד יקרא, מפני מה אמרו הנזקים שמין להם בעידית, מפני הגזלנים ומפני החמסנים. כלומר, למה התורה החמירה יותר במזיק לגבות מן העידית, גם זה ניצד תיקון העולם. זה לא סתם, אלא זה מפני החמסנים והגזלנים שלא ינצלו לרעה. וחכמים תקנו, שמנכסי יתומים, אין... מה? זה דין מפני הרחמים על העולם. שוב, הרב חוזר אל תעמד יקרא. כן? כלומר, הרב לא מסתפק בזה, זה ההלכה וזהו. השאלה, למה זה ההלכה? כן? כלל גדול, למדנו ממניטו עליו השלום, שזה לא בגלל שזה כתוב שזה אמת, אלא בגלל שזה אמת, זה נכתב. אז צריך לברר מה האמת לפני שזה נכתב. וחכמים תקנו שמנכסי יתומים אין גובין אלא מן הזיבורית, וכבר עמדו בתוסו דיבור המתחיל לנפרעים מנכסי יתומים, ותרצו שם בשני אופנים, ועל כל פנים, כל עיקר הדין הוא תקנת דרבנן לטובת היתומים, שמצאנו הרבה דברים כאלה, כמו שביארנו, שהמתקנים תקנות, ודאי חובתם היא להעמיד יסוד הצדק ממוזג עם מידת הרחמים, כמו שהתורה עצמה מזגה אותה במשפטיה. למשל, בדין השבת העבות, כי היא כסותו לבדה, היא סמלתו לאורו במי ישכב. וכי יש לך מידת הרחמים גדול מזה? אלא שהתורה ודאי ראתה שמידת הדין מכל מקום לא תתקלקל על ידי מידת הרחמים של שיעור בזה. כן, הרי אני לוקח את המשכון במשך היום, רק בלילה אני מחזיר. אז יש דין. וכן הלכו חכמים בדרכיה של תורה,
ונחלקו בזה חכמים. אם תקנת דרבנן היא בין ליתומים גדולים, בין לקטנים, או דווקא לקטנים ולא לגדולים, כמבואר גם כן בבבלי גיטינא, בצורת היבעיה. ומסקנת הבבלי היא, לתקנת זו היא בין לגדולים בין לקטנים, בשיטת הירושלמי כתוב שם, כי דווקא לקטנים תקנו ולא לגדולים. אבל באה, נחתינן וסלקינן, שאין כוונת הכתוב של ודל לא תהדר בריבו, לסלק לגמרי מידת הרחמים מן השפעת הדין, אלא שלא להרבות בשיעורה במידה כזאת, שתקלקל את מידת היושר של המשפט. ובחופש של השימוש במידת הרחמים, יש הבדל בין מייסדי החוקים והתקנות, שהיו משתמשים במידה יותר רחבה במידת הרחמים, מזגת עם מידת הדין, ובמידה מצומצמת היא נוהגת גם כן בשופטים הפרטיים מצד חובת הכניסה לפני משורת הדין ושמירת אורחות צדיקים כמו שכתבתי לאל. כן, אז בעצם למדנו מהרב שיש מידת הרחמים בתוך מידת הדין, ביסוד של התקנות ולפעמים גם בשיקול דעת של הדיין הפרטי רבי חנניה, בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך.